יגדל אלוהים חי וישתבח נמצא בין את אלה מציאותו אחד ואין יחיד כייחודו נעלם וגם אין סוף לאחדותו אין לו דמות הגוף ואינו גוף לא נערוך אליו כדושתו שלום לכל התלמידים אני שמחה להציג את החברים שנמצאים איתי, בועז דודוף, שגם ניגן וגם שר, הוא זמר וגם חזן וגם מוזיקאי ויוצר. תודה רבה שאתה איתנו. ויחד איתי, ממינהל החינוך הדתי, אני רוצה להזמין את המדריכה למוזיקה ארצית, את אודיה, ושמירונית יעקובי. ואנחנו בעצם רוצים להפגיש אתכם עם הפיוט המקסים הזה, ואנחנו נעשה את זה כשאודיה בעצם תפתח ותספר לכם על מה מדבר הפיוט, מה הוא מבטא, מה הוא מבטא אצלנו, וגם אחר כך אנחנו קצת נתנועע וקצת נקשיב למוזיקה ביחד עם שירתו הנפלאה של בועז. בבקשה, אודיה. תודה רונית. אז תלמידים יקרים, היום אנחנו עוסקים בפיוט יגדל אלוקים חי. זה פיוט ששרים אותו בכל קהילות ישראל. כל קהילה יש לה לחן משלה ויש לה זמן משלה שאותו היא שרה את הפיוט הזה. והוא באמת מבוסס על 13 עיקרי האמונה של הרמב״ם. ואתם תעסקו בשתי שאלות, באיזה תחושה עולה בנו לנוכח גדלותו של הקדוש ברוך הוא, מה זה באמת, איזה תחושה זה עושה לכם? אולי מרגש אתכם, אולי גורם לכם, אולי להרגיש אפילו קצת איזושהי קטנות, כי אנחנו מדברים על האל שהוא נורא גדול, ואיזה קשר מתואר בין עם ישראל, איך הוא מתואר בין עם ישראל לקדוש ברוך הוא, עוד מימי משה ועד לביאת המשיח, איך זה יתרום לתחושת הביטחון שלנו בהשם. על שתי השאלות האלה אתם תענו ביחד עם המורים בכיתה. רונית, בבקשה. המבנה של הפיוט בנוי משני משפטים שחוזרים על עצמם, ומשפט שלישי שהוא אחר מבחינה מוזיקלית. אז בפעם הראשונה שנשמע אותו בבית הראשון, יד אחת שלי תנוע בצורה מסוימת, והיד השנייה תחכה אותה אותו הדבר. במשפט השני, שהוא שונה, אני אנוע עם שתי ידיים ואתם תהיו המראה שלי. בפעם השנייה, בבית השני שנשמע את הפיוט, בואו כבר תשתתפו איתי ותזכרו היטב מה אני עושה. אני אבצע איזושהי תנועה בשתי הידיים, אתם תסתכלו, ורק אחרי שאני אסיים, אתם תחכו את התנועה שלי. במשפט השני השונה, אתם תהיו המראה ותנו ביחד איתי. וכך עד לסוף השיר. בבקשה, בועז. יגדל אלוהים חי וישתבח נמצא בין את אל מציאותו אחד ואין יחיד כייחודו נעלם וגם אין סוף לאחדותו אין לו דמות הגוף ואינו גוף לא נערוך אליו כדושתו אדמון לכל דבר אשר נברא ראשון ואין ראשית לראשיתו הינו אדון
אדון עולם לכל נוצר יורג גדולתו ומלכותו שפע נבואתו נתן אוהל אנשי סגולתו ותפארתו לא קם בישראל כמו שעוד נביא ומביט את תמונתו. יחד איתכם. תורת אמת נתן לעם אוהל על יד נביאו נאמן ביתו. לא יחליף האל ולא ימיר דתו לעולמים לזולתו. צופר יודע סתרנו מביט לסוף דבר בקדמתו. גומל לאיש חסיד כמפעלו נותן לרשע רע כרשעתו. ישלח לקץ ימים משיחנו לפדות מחכה קץ ישוע עתו. מתים יחייל ברוב חסדו ברוך עדי עד שם תהילתו. אלה שלוש עשרה בעיקרים אין הם יסוד דת אל ותורתו. תורת משה אמת ונבואתו ברוך עדי עד שם תהילתו. תודה, תודה, תודה לבועז דוידוף על השירה והנגינה, תודה להודיה על הדברים החכמים והשיתוף בתנועה איתי, ולכם תודה ילדים על הצפייה, ואנחנו ניפגש בתוכניות הבאות. להתראות.